היי, אני רז, וברוכים הבאים לערוץ עוברים דירה של בזק. סוף סוף הגיע יום הכניסה לדירה החדשה. מרגש. אבל חשוב לזכור שיום כניסה מוצלח הוא תוצאה של תכנון מוקדם נכון, ביצוע תאומים עם כמה גורמים שונים במקביל, ומתן תשומת לב לכל מיני פרטים שעלולים ליפול בין הכיסאות. בסרטון זה ריכזנו עבורכם את רשימת הדברים שחשוב לבצע כדי להפוך את הכניסה לדירתכם החדשה לכמה שיותר חלקה, נעימה ועם מינימום תקלות מרגיזות. שבועיים לפני המעבר, הבית כבר מלא בארגזים ואתם עסוקים באריזה קדחתנית. זה הזמן לתאם שני דברים חשובים. אחד, תיאום עם חברת ניקיון והדברה. הזמינו אותם לביצוע העבודה כשבוע לפני המעבר. בתיאום עם חברת ניקיון חשוב להעביר פרטים מדויקים כמו גודל הדירה במטר רבוע וסוגי המרצפות, כדי שלא יהיו אחר כך הפתעות במחיר. שניים, תיאום המעבר עם כל ספקי תשתיות התקשורת שלכם, טלפונים, טלוויזיה ואינטרנט. הזמינו אותם מראש. אם תרצו להתקין תשתיות חדשות, יש לתאם את הגעת אנשי המקצוע לפני המעבר. כך הם יוכלו לעבוד ללא הפרעה ולהעביר בקלות קבלים בין קירות הבית. ביום המעבר, לפני הכל דאגו לשתייה זמינה במהלך היום. המעבר אינו קל ורצוי שתרגישו רעננים. ניהול נכון של פריקת החפצים יחסוך לכם הרבה עבודה מיותרת. התחילו מהנחת הרהיטים הגדולים. פרקו חפצים קודם כל לחדרים החשובים, חדר הילדים, המטבח וחדר השינה שלכם. בטיפים לאריזה, יעצנו לכם להתחיל לארוז מהחפצים הפחות שמישים ולהתקדם לשמישים ביותר. כעת בפריקה, עבדו הפוך. התחילו לפרוק ממספר הארגז הגבוה אל הנמוך, כדי שקודם כל תפרקו את החפצים השימושיים ביותר. סיימו לפרוק כל ארגז עד תום. קפלו ושימו אותו בצד לפני שתתקדמו לארגז הבא. לפני שהמובילים עוזבים, דאגו לבדוק שהכל קשורה. בדקו שכל הארגזים הגיעו ליעדם, ושימו לב שמכשירי החשמל עובדים כמו שצריך, שהמקרר החל לפעול, שמכונת הכביסה אינה נוזלת. כדאי מאוד לתאם עם שיפוצני כדי שיעזור לכם בכל ההתקנות. כלי התמונות, נברשות, ארונות תלויים. כן, גם אם נדמה לכם שאתם יכולים לעשות זאת בעצמכם, אתם עייפים. וממש חבל יהיה לגדוע חור מיותר בקיר חדר השינה החדש שלכם. לסיום, דאגו שיהיו בבית חומרי ניקוי, לפחות לספונג'ה, כדי שתוכלו לנקות אחרי המובילים ולסגור את היום עם בית מסודר וגם נקי. זהו, ברוכים הבאים לביתכם החדש. שיהיה בשעה טובה.